הילה, איך אתה בעצם מסכם את המשחק נגד אוסטריה, ומה לדעתך היה ההבדל בין המשחקים של אוסטריה ונגד סרביה? אני חושב שקודם כל המשחק נגד סרביה, בעצם המשחק הראשון שלנו ביורו. אני בטוח שהתרגשנו נורא וראינו את זה במגרש, רגליים היו כבדות בדקות הראשונות ולקח זמן שנכנסנו למשחק. אני חושב שנגד אוסטריה כבר הגענו הרבה יותר מוכנים, עם ביטחון יותר גבוה, היינו בטוחים בעצמנו וביכולות שלנו והראינו את זה גם על המגרש. אני שמח שהמשחק נגמר בניצחון חשוב שבעצם מקרב אותנו לשלב הבא, שזו בעצם המטרה שלנו. ואנחנו כרגע מתפקסים על יום שבת. ביום שבת יש לנו משחק נגד אחת הקבוצות הכי טובות באירופה, נגד נבחרת אנגליה. איך מתכוננים למשחק הזה, ובעצם מה המטרה של המשחק? קודם כל אנחנו יודעים שאנגליה נבחרת מצוינת וכולם יודעים את זה, זה לא מפתיע אף אחד. אנחנו בטוחים בעצמנו, אנחנו נבוא ואנחנו ניתן את 100% כמו בכל משחק. וכמו שהפתענו הרבה נבחרות טובות, אם זה צרפת וספרד, אנחנו ננסה לעשות את זה גם נגד אנגליה. אנחנו ניתן את 100% ונמשיך בדרך שלנו, בשביל לקחת את המטרה שלנו ולהגיע לחצי גמר. עכשיו שאלה בפן האישי קצת, מה זה עושה לשחקן צעיר לשחק בטורניר כזה עם שחקנים כאלה, עם נבחרות כאלה? איך זה בעצם משפר את השחקן עצמו? קודם כל ברור שזה משפר, כי זו רמה שאנחנו לא רגילים אליה בארץ. אנחנו משחקים נגד הטופ של הטופ, שחקנים פה שכבר קיבלו בעצם את ההזדמנות שלהם בבמות הכי גבוהות, אם זה בליגת אלופות וזה בליגות הראשונות שלהם. זה לא משהו שמעסיק אותנו, אנחנו מתרכזים בעצמנו, אנחנו באים לשחק כל משחק, כאילו זה נגד אחת הנבחרות הכי טובות בעולם, זה לא משנה נגד מי אנחנו משחקים. וזה כיף גדול, זה כיף גדול לשחק בבמות כאלה, ואנחנו נמשיך לעבוד קשה צנועים. וזהו. תודה.